אני צריך שתבחרו קלף אחד. פה אין בעיה, תסתכלו עליו. אני הופך את החבילה, מכניס את הקלף, שלא יישאר זה. עכשיו אני הופך חצי, הופך עוד חצי, ממש יהיה בניגוד בקלפים. עכשיו תסכימו איתי שיש קלפים שהם ככה, קלפים ככה וככה. עכשיו תסתכלו, אני יהפוך חצי מהחבילה, נותן קליק קטן, אני מקווה שהצלחתי. כל הקלפים הם מסודרים לצד אחד, חוץ מקלף אחד. הקלף הזה הוא הקלף שלכם, המלך לב. תודה רבה.